הופה, אז עכשיו אנחנו כאן ביום צילום, שזה חלק מהתוכנית ליווי של גיא זמר. האלוף הזה, שאנחנו לומדים על אותו זמר בעתיד, ובעיקר על יצירת תוכן שלו. זאת אומרת, איך הוא הופך את עצמו ומרגיש את עצמו ברשת כיוצר תוכן שמתקשר לעולם של המוזיקה, כמו שצריך. וזה היום צילום השני. כן, נכון? שעבדנו בעיקר על כלים הפעם שעברה, כמו שאתם זוכרים, את עבדכם הנאמן שהפעם עושה אומיגלים. אז עבדנו על האומיגלים של גיא, שזה ממש ממש נושא קריאיטיבי, שאני לא יכול כזה לדבר עליו כזה שלו, שבנינו לו מאפס, שהולך לעבוד אותו ברשת. והנושא של היום, אנחנו רוצים להתמקד באיך הוא מנגיש את השירה שלו בטיקטוק, ואחרי זה נגיע לשלב של העריכה, ויש פה פרוסס מסודר שהופך את התוצרים שלו מקצועיים ביותר. ל-the best. איך היה היום? מה אתה אומר? וואלה, היה מטורף, היה יום כיפי רצח. לקחתי הרבה כלים, ג'וני פה מלך, שתדעו. אח שלי אתה. המלך. הם ישמעו עליך, אחי, אני בטוח. דרכך.